שלום אדוני ראש הממשלה. שלום לך, אדוני היושב-ראש. לכאורה, עוד יום בכנסת. ראש הממשלה נתניהו מכבד בנוכחותו את החברים בדיון חשוב של הוועדה למיגור הפשיעה בחברה הערבית. תודה רבה לך, אדוני היושב-ראש, ואני מברך על הישיבה הזאת ומודה לך על ההזמנה וההזדמנות לשוחח איתך ועם חברי הכנסת וגם עם הציבור הערבי. אבל מאחורי התמונה הזאת מסתתר, כך נראה, רומן פוליטי בהתהוות. מגעים ששני הצדדים, נתניהו מצד הליכוד ומנסור עבאס מצד רם, אינם משתדלים להסתיר. הערוצים שיש לי עם ראש הממשלה גלויים. אם לא מנהלים מגעים עם נתניהו, עם מי צריכים לנהל מגעים? ראש ממשלה שמסוגל כל שני וחמישי, איך שאנחנו אומרים בערבית, להביא תוכנית שלום עם מדינה ערבית, אז הוא כן מסוגל להביא 4 תוכניות מקיפות, רציניות, ולפתור את הסוגיות או הבעיות הקרדינליות של החברה הערבית. תודה רבה. מתנגדי הרומן טוענים כי אלה עקרונות העסקה. נתניהו יבטיח לקדם פתרונות למצוקות המטרידות ביותר בחברה הערבית, האלימות הגואה, הריסות הבתים, הכרה בכפרים בנגב, ובתמורה, ברגע האמת, יוכל ראש הממשלה לסמוך על 4 חברי הכנסת של רם בעניינים הנוגעים לעתידו הפוליטי. בבקשה, אתם יכולים להצביע. הגשת אחרי שהפעלתי את ההצבעה. אני לא פוסל אפשרות כן להתקדם למהלך פוליטי שבסופו של דבר יועיל לחברה הערבית שעוברת משבר חמור. ותמיד כאשר אנחנו עומדים בפני האנשים, אנחנו מבטיחים להם, אנחנו נפעל לטפל בנושאים האלו, זה הזמן. אנחנו הגענו השנה לשיא של רציחות בחברה הערבית. והעוני ובעיות המתאר והריסות הבתים. מנסור עבאס חושב חכם, הוא מנסה למצוא פתרונות לסוגיות האלו. אם אתה אומר לי עכשיו, יש פתרון אחד, לעשות מה שכן צריך לעשות במגזר הערבי, וזה לשים יד עם נתניהו, אישית, אין לי בעיה עם זה. אני רואה את זה גם אחריות שלכם. אני צריך את העזרה שלך. עכשיו נמשיך לעבוד בשיתוף פעולה, ונמשיך לעשות את זה, ותאמינו לי, אין פה, אני אומר לכם בעומק ליבי, אין פה שום שיקול אלקטורלי. גישתו החדשה של עבאס עלולה לחרוץ את גורלה של הרשימה המשותפת, שכן מבחינת שאר השותפים לרשימה, נתניהו הוא סדין אדום, ומנסור עבאס חצה כאן קו אדום. אנחנו רוצים את הזכויות שלנו, בלי שום תנאי. אנחנו לא עושים דילים ועסקאות עם נתניהו, ולא עם הליכוד, ולא עם אף אחד אחר. אז אנחנו רוצים את טובת האוכלוסייה הערבית ואת הזכויות של האוכלוסייה הערבית. הרשימה המשותפת כבר ידעה בעבר עליות ומורדות, פיצולים ובריתות זמניות. מנסור עבאס, יושב ראש רע"מ, מנסה למצב את עצמו מחדש. הוא רוצה להביא את עצמו למקום אחר לגמרי, שונה לגמרי, שיציב את עצמו גם כאלטרנטיבה. אולי בעתיד הוא גם יוכל להיות יושב ראש הרשימה המשותפת. בעבר היו הצדדים מקפידים למתוח ביקורת מרומזת, והיו עושים זאת לרוב בערבית. עכשיו, כשהמאבק גלוי לכל, מותר לשלוח חיצי ביקורת אפילו בעברית. זה מסוכן. מה שקורה, זה בדיוק לאמץ את הנרטיב של המפלגות הציוניות כלפי האוכלוסייה הערבית. רע"מ, הרשימה הערבית המאוחדת, היא הזרוע הפוליטית של התנועה האסלאמית הדרומית. יש 4 מסגדים בכפר קנה, כל אחד על שם אחד מהחליפות. אבו בקר, זה עות'מאן, ועומר אבן אל-חטאב, ועלי אבן אבי טאלב. כוחה בקרב הציבור המוסלמי בארץ מורגש היטב. בנושאים הקשורים להלכה האסלאמית, עמדותיה נחשבות שמרניות עד קיצוניות. ואולם, במישור הפוליטי, רע"מ מפגינה קו מתון בהרבה, פרגמטי, כזה שאינו פוסל שיח עם הימין הישראלי. הגישה הדתית אצלנו, יא איוה הנאס אינא חלקנאכום מן זכר ואנת'ה וג'עלנאכום שעובן וקבאיל לתערפו, כדי שתכירו אחד את השני. אבל אני גם מעוניין שגם הציבור הימני, שם יש לנו את הבעיה הזאת, שישמע אותי. האם כל מה שאתה עושה מקובל גם על חבריך בתוך האסלאמית? על רוב חבריי, הרוב המוחלט. יש חילוקי דעות גדולים מאוד. יש כאלה שתומכים, אבל תומכים מאוד בזה שהוא מוביל שיח אמיץ, שיח חדש, הוא מנסה לייצר בעצם משהו שונה ממה שהיינו רגילים אליו במשותפת, אבל במקביל יש גם הרבה תנועות ותנועות פוליטיות בעיקר, לאומיות,
מבקרות את מנסור עבאס בצורה חסרת תקדים. כותב עליך, חבר הכנסת אנטאנס שחאדה, נתניהו מנסה לפרק את הרשימה המשותפת על ידי שיתוף פעולה פוליטי, הפרד ומשול ומתן פריבילגיות בגרוש לחבר כנסת מהרשימה. מה אתה עונה לו? הגישה הפופוליסטית הזאת היא שתפרק את המשותפת, ולא גישתו של נתניהו. אם נתניהו יענה לדרישות שאני מעלה, זה יפרק את המשותפת? עם הקו הזה, שותפיו של מנסור עבאס יתקשו לחיות. יש דבר מאוד ברור, שבנימין נתניהו הוא לא רק גזען, הוא גם שקרן, במצח נחושה. לפני 7 שנים, הוא היה באותה ועדה, עמד ליד חבר הכנסת אחמד טיבי, והבטיח גם ברמה ההוליסטית, אבל גם אישית למשפחה מאום אל-פחם, שהוא יטפל ויפענח והכל. הוא לא עשה מאומה, כלום, אפס. לשיטתם של השותפים, לפרגמטיות שעבאס משדר, יש מחיר כבד. ולמחיר הזה יש שם. האינטרסים הלאומיים של הציבור הערבי. זה לא יקדם את זה מאומה, ואמרנו את זה בשני קמפיינים האחרונים. והאזרחים נתנו, אמרו, אנחנו רוצים לפטר נתניהו. אז מה אנחנו עכשיו רוצים, להלבין את נתניהו באוכלוסייה הערבית? יש פה דברים שהם קו אדום אצלנו, בחברה הערבית, שלא צריך לחצות אותם. אם אתה רוצה לבוא לדבר, לשבת עם הימין, אתה צריך להתייעץ. קודם כל להתייעץ עם המפלגה שלך. לא יכול לשנות שום דבר. למה? לא הוא ולא עוד 100 כמו, לא יצליח לשנות. גם אם הוא ידבר עם נתניהו? למה נתניהו? לכמה מפלגות הוא הבטיח ולא קיים? אבל עבאס אינו מתרגש מהקולות שיוצאים נגדו. אם אתה מחוץ למגרש, אתה יכול לעודד. אם אתה לא נמצא במגרש, אתה לא יכול להפקיע גולים. בעיניו, הציבור הערבי צמא לשינוי. שינוי שלדבריו, רק הוא יוכל להביא בתנאים האלה. איימן עודה בצרות, אחרי כל המשבר של הלהט"בים, תחינת אל-ארז וכולי, הוא מנסה לצאת מזה, הוא מנסה לשנות את השיח בתוך המשותפת, לא מצליח. יש את המבוגר האחראי, אחמד טיבי, שלא מזמן רצה לפרק את המשותפת, היום הוא זה ששומר על המשותפת. הוא זה שדואג לאחות את הקרעים, אם אפשר להגיד, ולשמור על כולם ביחד. והמתנגדים למהלך שלו, לשיטתו, אולי חוששים מנסיקתו של הכוכב החדש בפוליטיקה הערבית בישראל. תן לי סיכויי הצלחה של המשך קיומה של המשותפת כמשותפת. 50 ופלוס.